פעילות גופנית מאת ג'קי זקן. פעילות גופנית היא חיונית. נקפוץ אחד עם השני, נקפוץ מצד אחד אל הצד השני. נמתח ידיים כאילו שאנחנו רוצים לגעת בשמיים, וננחת על שתי רגליים, אחת ושתיים, נזיז את המותניים. נרוץ סביב הבית או סביב המגרש, זה נדרש. כי פעילות גופנית היא חיונית. לא נתעצל, נקום להתעמל, אם חם או קר, בהליכה מהירה, נקיף את הכיכר. נקום להזיז איברים, נמתח שרירים, ואז משחררים. כל הגוף מרגיש שמח, על הפה חיוך זורח. נפש בריאה, בגוף בריא, תנועה מהירה או איטית, פעילות גופנית היא חיונית.